נעלם לי רגע. וואלה. טוב. אז כן, אז החנות זה של הסבא, זכרונו לברכה. היום אתם תוכלו למצוא את הדור השני, שזה צדיק, שהוא עובד פה עדיין, וחיים רפאל, שזה הדור השלישי כבר, שנמצא, חנות עוד מעט בת 70. אוקיי? ביקשו ממני להגיד כמה מילים על מי היה חיים רפאל. אז רגע, אני אראה לכם איזה משהו, ואז יהיה יותר פשוט. זה היה חיים רפאל. שירת חיים. לא רואים פה כל כך, זה מספר שהוא כתב. רואים איש גדול ושמן, מלא שמחת חיים, מנגן באקורדיון. ופה יש תמונה שלו מתקופת המחנות מ-1944, שהנאצים צילמו. חיים רפאל היה איש שורד. חיים רפאל נולד בלווינסקי, נו, כמעט. חיים רפאל נולד בסלוניקי שביוון ב-1943. לקחו אותם למחנות. לפני זה הוא גדל בבית דתי. היה איש שסביב מוזיקה כל החיים. היה נער מקהלה בבית כנסת, והגיע ב-1943 למחנות. והיה שם עד 1945, היה איש שורד שנתיים במחנות, זה לא דבר של מה בכך, חברים. רגע, אל תפריע. כן, הוא היה בכמה מחנות, הוא היה בעיקר באושוויץ בירקנאו. ב-1945 ינואר, צעדת המוות, הם השתחררו, והם קצת אחרי הוא פגש את הסבתא שלי, וטרזינשטט הגיעו לארץ ב-1946, אחרי שעברו בסלוניקי רק כדי למצוא שאין שם שום דבר, והגיעו לארץ. בארץ הסתובבו, פלשו לבתים, חיו מהיד לפה, עבד בעבודות מזדמנות, היה איש מאוד מאוד חרוץ. וב-1958 הוא הקים את החנות הזאת, אחרי שהיא הסתובב הרבה, היה לו תלת אופן, הסתובב בתל אביב וחילק סחורות וכו'. החנות הזאת בהתחלה הייתה מכולת. היה פה, מכרו לחם, חלב, דברי, בתקופת הצנע עם תלושים. ולאט לאט הוא פיתח והכניס מעדנים ועשה זה, יצר קשרים עם המסעדות הכי מובילות בתל אביב. מי שמכיר אריאנה והייתה גם טריאנה באולימפוס, היה הרבה סצנה יוונית סביב העניין הזה. כמובן דובר יוונית, דובר לטינו. היה איש מאוד חברותי, היה חביב מאוד על הבריות, היה מאוד צבעוני ורועש והרבה בלגן. תמיד כשהיה נכנס למקום הכירו אותו, בכל מקום הכירו אותו, ופשוט כמובן שהכירו אותו. עם השנים החנות הלכה והתפתחה, הפכה להיות מעדניה שהיא מוסד. יש לי פה קטע מלפני 40 שנה, שכבר לפני 40 שנה קראו לה מוסד. חבר'ה, זה החנות הכי חזקה באזור הזה, בלווינסקי. מעדניה מטורפת, תיכנסו אחרי זה ותראו ותקנו דברים מהממים. כמובן אזור הבלקן. עוד כמה מילים. לאט לאט, אחרי שהחנות התפתחה, הוא לצדיק, הבן שלו, לקח את המושכות לידיים. הוא עשה את מה שהוא חשב לנכון, ואז זה בעצם להאדיר את השם של הקהילה היוונית. לא הרבה יודעים, אבל קהילת סלוניקי היא הקהילה שנכחדה באחוזים הכי גדולים בכל אירופה. 95% נכחדו, היו 50,000 איש, נשארו אולי 2,000 ומשהו אנשים. סבבה. ומה שהוא עשה בהרבה מהפעילות שלו, הלך בבסיסים צבאיים, בבתי ספר, היה איש עדות, הרצה ובעצם העביר את כל השם של הקהילה, העביר את כל הקטע, את השם של הקהילה היוונית, ובכלל כל קהילת דוברי הלטינו. אני מסיים, לא אוכל לכם הרבה את הראש. חיים רפאל היה איש, אמרנו, גדל בתור איש דתי, היה אתאיסט אחרי השואה, אתאיסט, לא האמין בכלום, אוקיי? הוא כל החיים אמר לנו, אתם לא תשבו על הישיבה. עכשיו איך אנחנו אנשים יהודים, איך לא יושבים שיבה? חיים רפאל נפטר לפני 10 שנים, בערב פסח, לא ישבנו עליו שיבה, לא יושבים שיבה.
צמרמורת שאני אומר את זה. הוא נקבר בערב פסח, ממש בבוקר של הערב פסח, הוא נקבר עם 3 כפות שהוא הביא מאחד הסיורים שלו במחנות. היו ימים שהכפות האלה, זה היה כל הרכוש שלו שם במחנות, וכשהוא נקבר הוא השאיר אחריו מורשת מאוד מאוד גדולה, משפחה עם 3 ילדים ונכדים, חנות שהיא מוסד עם הרבה רכוש והרבה חברים. זה היה חיים רפאל, אפשר למצוא עליו הרבה מידע, ואני הנכד הבכור שלו. תודה רבה לאסף. חבר'ה, יש לכם פה משהו שהוא דומה. קיבלתם כולם או יש פה חבר'ה שמחכים